השאלה הבאה, מהי המידה השביעית ב-13 מידות הרחמים? ערך אפיים, רב חסד או אמת? השביעית ב-13 מידות הרחמים. השם, השם, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורחוקו באמת, נוצר חסד לאלפים. 5, 4, 3, 2, 1, והתשובה הנכונה היא... כל הכבוד לבית ספר תחכמוני, חברים. רבי שלמה קרליבך. וואו. בכמונה היה צדקה ולנו. במספר שנות עם ישראל במדבר. בואו נראה כמה ענו נכונה באחוזים. 53 אחוזים. אבא שבשמיים, בואו נשמע אתכם חזק. יצאו עם, כולם יצאו עם תגובות מאוד מאוד טובות, כולם נהנו, היה להם כיף. מה שהכי חשוב זה שהם למדו, הם למדו על חודש אלול בצורה חווייתית, בצורה שהם נהנו, השתתפו, גם הילדים שלא כל כך בהתחלה השתתפו, רק כולם השתתפו, זה היה פשוט מדהים, תודה רבה רבה רבה. ואיך הייתה החלוקה של הכיתות, זה היה נחמד? זה היה מעולה, כל הילדים של ו' היו ביחד עם הילדים של א', אם היה קצת קשה לילדים של א', אז ביחד עם הילדים של כיתה ו', הצטרפו, נהנו, תודה רבה רבה. תספרו לי איך היה. היה הכי כיף עם השלטים, היה גם שלטים קטנים, היה הכי כיף לעשות איתם. למרות שהם למדו, גם אם לא... כיתה ו', אז הייתם עם כיתות? א'. איזה יופי. היה הכי כיף בעולם. שלום, שככה לא, השלם של שם.